הפיכת הבניין, בניין יפה בצורה בלתי רגילה, הוא כל כך משלים את הפרויקט הזה של בנייני הפקולטה, ואין דבר שמתאים ומאפיין יותר את ארני וקרוליין מאשר בניין מיוחד לסטודנטים. כי מה שקרוליין עושה בכל השנים שאני מכיר אותה, וזה כבר הרבה מאוד שנים, זה בעיקר תמיכה בסטודנטים איפה שרק אפשר, כמה שרק אפשר. אני חייב להודות לחתני הערב, החתן וכלת היום הזה, ארני וקרוליין. אני באמת קשה לדבר עליהם בלי להיכנס לסופרלטיבים, ואני בטוח שכל מי שמכיר אותם יודע את זה. אז באמת הנכונות שלכם, האהבה שלכם את האנשים בכלל והסטודנטים היא ממש בלתי רגילה. אני לא זוכר שפגשתי אנשים כל כך מסורים, כל כך אכפתיים, ושיעשו הכל וילחמו עד שהם ירגישו שנעשה באמת מה שצריך לעשות. ואני אומר לכם שאין אנשים טובי לב כמו הזוג ארני וקרוליין. אני באמת מודה לכם על כל מה שעשיתם עד היום בכל כך הרבה מקומות ובכל כך הרבה היבטים. אני חושב אומר... שהעולם נבנה ממשוגעים לדבר, שיש להם מסירות, ובמקרה הזה יש לנו את קרוליין וארני שהם בעלי מסירות אינסופית, בעלי מחויבות אינסופית לאוניברסיטת בן גוריון ולפקולטה למדעי הבריאות, ואין לי שום ספק שהכל היה נראה אחרת בלעדיהם. יש לנו אותם, ואני בשם האוניברסיטה רוצה להודות לכם. אתם עמודי תווך של האוניברסיטה. הבניין הזה הוא פשוט נפלא, נפלא. אנחנו כולנו יכולים להתגאות בו, ואין לי שום ספק שאנשים שעבורם פעלתם, הסטודנטים לרפואה, הסטודנטים במדעי הבריאות, הם יהיו הנהנים העיקריים, ויש להם ממה ליהנות. קרוליין וארני, אני מאחל לכם הרבה הרבה שנים טובות, שתמשיכו להיות איתנו לטובת אוניברסיטת בן גוריון, הנגב ומדינת ישראל. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שאני מתרגשת בצורה בלתי רגילה. אני התרגשתי בעת הנחת אבן הפינה, ואני מתרגשת עוד יותר היום. משום שהרעיון נולד במשרד שלנו למעלה, כי ארני וקרוליין החליטו לעשות משהו למען הפקולטה, למען בית הספר לרפואה, למען הסטודנטים. אז אמרנו, בואו נחשוב גדול. ודיברנו על בית קרוליין. כבר אז דיברנו על בית קרוליין. יש שיר שנתן יונתן, כולנו מכירים אותו, אפילו יודעים לזמזם אותו. איפה ישנם עוד אנשים, הוא אומר, כמו האיש הזה. אני אומרת, איפה ישנם עוד אנשים כמו הזוג הזה? באחריות אני אומרת לכם, אחרי הרבה מאוד שנים ואחרי הרבה מאוד אנשים שפגשתי, אין אנשים כמו הזוג הזה. אין כמו הזוג של קרוליין וארני. מגיע. אני מודה לכם על המעורבות באוניברסיטה, על המעורבות בסורוקה, על המעורבות בפקולטה, והסטודנטים. הסטודנטים גולת הכותרת, אפשר להעריך סטודנטים ואפשר לכבד סטודנטים, אבל לאהוב סטודנטים כמו קרוליין, אני חושבת שיש לזה דוגמה אך ורע בכל העולם. ואני חושבת שהדבר היפה ביותר לאישה היפה הזאת, אין מתנה גדולה יותר מאשר הבניין יוצא הדופן. באמת הבניין הזה נהדר, גם יפה ובעיקר פונקציונלי. אני מרגישה כל כך ברת מזל על זה שאני מכירה אתכם, שהכרתי אתכם, שאני אמשיך להכיר אתכם. ואני מבטיחה לך שאת במידה זו או אחרת תמשיך להיות העוזרת האישית שלי נעמי תאורות. אני רוצה לאחל לכולנו שנה טובה, ולזוג הנהדר הזה בריאות טובה ועוד הרבה הרבה מעשים, כי אני יודעת שזה לא סוף הדרך. תודה יקיריי, תודה לכולם.
רבותיי, לחיים. ארני וקרוליין, כמנהגנו, אנחנו נותנים לכם מתנה, והמתנה היא המפתח, היא המפתח לבניין הנהדר הזה. מה זה יפתח לא ברור לי, אבל בחדר תוכלו לשים את זה על הקיר, זה יהיה יוצא מן הכלל. וכתוב כאן לקרוליין וארני סיימון, לכבוד חנוכת בית קרוליין, מרכז לסטודנטים למדעי הבריאות. מי ייתן ובניין זה יהווה בית לסטודנטים למדעי הבריאות, בו יוכלו להרחיב את גבולות ידיעותיהם, את פעילותם הלימודית והתרבותית ואת פעולותיהם למען הקהילה. ג' בחשוון תש"ע, 21 באוקטובר 2009. בבקשה. אני רוצה באופן אישי להודות למשפחה שלי שהגיעה היום. לדעתי, הבניין הזה, יש כאן איזו טעות. היה צריך לקרוא בית קרוליין ורבקה. ואני אומר את זה ברצינות, אני מתייחס לרבקה כרמי, נשיאת האוניברסיטה. אני האופטימיסט במשפחה הזו. לצערי, קרוליין הפסימיסט. באיזשהו שלב, למעשה כמה שלבים, קרוליין לא האמינה, ואני מדבר ברצינות, שהיא תחיה עד שהיא תראה את הבניין הזה. והיא עברה, צערי הרב, סליחה קרוליין שאני נכנס לעניינים אינטימיים, היא עברה תקופות דיכאון, ממש דיכאון עמוק. אני בדרך כלל הצלחתי להוציא אותה מהדיכאון בתור האופטימיסט. פעם אחת אני הרגשתי בעצמי קצת מיואש. אני זוכר שאני הרמתי טלפון לרבקה, אמרתי, המצב רציני, יש המון המון צרות עם הכנת הבניין, עם קופת חולים, עם האדמה, עם הרשיונות. קרוליין לא מאמינה שהבניין יהיה, היא יושבת בבית, היא מנסה לישון ולברוח מהחיים. תעשי לי טובה, תגשי הביתה, תנסי לעודד אותה. ורבקה הגיעה הביתה, ישבה עם קרוליין, ואחרי הביקור הזה הדברים חזרו למסלולם. אז רבקה, תודה רבה. אם אתם רוצים לשנות את השם קרוליין ורבקה, מצידי זה מגיע. אז תודה רבה לכם, תודה שאתם באתם, מקווה שתיהנו מהבניין. אני קורא לקרוליין לומר כמה מילים. אני מאוד מתרגשת. היום הזה מגשים אולי חלומיי. אני רוצה להודות לכולם שבאו מקרוב ומרחוק לחגוג את היום הזה. אני מרגישה שאני יכולה להמשיך בדרכיי בהרגשה מאוד טובה שהסטודנטים יש להם איפה להיות. אולי לא יהיו להם את השיחות שהיו להם איתי וזהו, אבל אני יודעת שדוקטור סידרק ימשיך לעזור. ומה אני אגיד לזה, סוף דרכי, אני לא מתכוננת אולי לעזוב מחר, אבל אם יקרה לי משהו, אני יכולה ללכת לעולמי עם חיוך גדול על הפנים. וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. אז תרשו לי להגיד ככה, שיש חזון ויש הגשמה. והגשמת החזון זה רגע אדיר. ומה שצריך בין זה, בין החזון להגשמתו, צריך אנשים חלוצים. וזאת קרוב להם. וכאלה שיעזרו להם.
very excited at your words and your remembering what happened in 1949. And when I think of for 1949, it's 60 years ago when I met Arnie the first time, a young boy of 18. And to think of what we see today, it's unbelievable. And only you could do it. You and Caroline have done wonders. And I'm very happy to be part of your memories. As I'm an old woman now, and my memories go very far. And I see this young 18-year-old boy knowing nothing about Israel, nothing about, not Hebrew even, and here this wonderful, wonderful building and university. And I wish them luck for another 100 years for the university. Caroline and Arnie, notwithstanding that 4 weeks today I was lying on the operating theater for 5 hours, when I got the invitation to this dedication, I said I wanted to come, because in 40 years of being involved with this university, I met a lot of people who've been dedicated to it, but nobody quite like you two. And coming down here was my way of showing how much I appreciated what you've done, the fact you've always been here, the quiet and unassuming way you've done it. And I wish you many years of health and happiness to enjoy the fruits of your labors and the love that you have inputted into this institution. God bless you both. This is a great day for the medical school, the university, for the family, and we're all really one big family. Arnie and Caroline are not just working here, they are really part of the family, and many of the students are their children, and we are all their colleagues. We love them, and we've had a great time with them, and this building is a beautiful tribute, well-deserved for them. I wish them many more years of health and happiness and working together. All the best. Mazal tov. Caroline, אני רוצה לברך אותך ביום החג הזה. אני חושב שיש היום התגשמות של החלום. אני חושב שאם יש מישהו שמממש את רוח באר שבע, זאת את. התרומה שלך גם לפקולטה והתרומה הבלתי רגילה לבית החולים סורוקה לטובת החולים היא בלתי נשכחת. ואני רוצה לברך אותך על הפרויקט האדיר הזה ולאחל לך ולארני בריאות שלמה. Caroline, we thank you from the bottom of our hearts for this wonderful, wonderful building, and we promise you that we will use it for the benefit of our students and the whole Be'er Sheva community. Thank you very much. Thank you. Thank you. My dear Caroline and Arnie, on behalf of the whole of Ben Gurion University of the Negev, and in particular on behalf of the Faculty of Health Sciences, its students, and particularly on my own behalf, you know how much I love you, you know how much I am grateful and appreciative of all you've done, and what can I tell you of what you're going to do in the future. This is a wonderful endeavor. This is the most beautiful building that I've ever seen, even in this wonderful campus, and the activity and the functions that are going to be held in this house is going to make you very, very proud. I love you so much, and I wish you all the best, good health, and many, many years with a lot of creative activity.